מאזיננו היקרים, בואו תספרו כמה פעמים יש את המילה אם בשיר אם. קרן פלס פה בשידור חי על הגיטרה, ועל הבאס אמור להיות נועם ורדי. בידיים עוד לא היה אם אחד אפילו. יש בי אש, היא מבקשת רק אותי לשרוף. אם יש לי שיניים חדות, אז הן יודעות רק אותי לתקוף. אם תסחוף אותי קנאה, אני ספינה, אני הים, אני גם המציל על החוף. ואם את הפירות שלי שמור גבוה, רק שלא יוכלו לקוע, גם אני אף פעם לא אוכל לקטוף. אם יש סוף לי בטח, הוא מסתיר עוד פתח שיחזיר אותי להיות אני. בחיים האלה, אם עוד יש בי רק אני כלום אבו, רק אני. אם הכעסים שלי הם רעם, אז רק בלב שלי הקרע ברק. אם שיקרתי רק הפעם, האשמה שלי תתלה אותי על חבל דק. אם יש סוף לי בטח, הוא מסתיר עוד פתח שיחזיר אותי להיות אני. בחיים האלה, אם עוד יש בי כלא, רק אני כלום אבו, רק אני. וואו, קרן פלס, שידור חי, 12 פעם ספרתי. 12 פעם. מיקי וילנסקי, אם אתה שומע אותנו, חמוד. 12 פעם, אם. 12 פעמים. איך ספרת?